אתה לא מכיר את הבן אדם. לא, לא. כנראה שזה היה נקמה שלו, הרושם שלי כאילו, מגיע לך, משהו כזה. ממש במזל, יצחק דהן, רב שמלמד בישיבה שהלך כמו בכל בוקר ללמד, נותר בחיים לאחר שהותקף באכזריות אתמול לפנות בוקר. עליתי בגשר של גבעת שמואל. באמצע הירידה אני רואה מישהו לבד שככה הוא מסתכל עליי, ומשיט יד לשקית. קצת התרחקתי ממנו והמשכתי לעלות והוא המשיך לרדת. סמוך לשעה 5:30 בבוקר, אדם שיצחק אינו מכיר, תקף אותו בראשו לטענתו בחפץ חד. אחרי שתי שניות, שלוש שניות, אז פתאום אני מקבל כמין חבטה על הראש, ועוד פעם חבטה. ניסיתי עוד לעמוד וראיתי שזה קשה, אז התיישבתי וככה השתדלתי לעצור את הדם. אחרי איזה דקה, דקה שתיים רק עבר איזה מישהו, ואומר לי, מה קרה לך? דם. ואותו בן אדם הזמין הצלה והגיעו וטיפלו בי. מיד אחר קבלת הקריאה, המשטרה פתחה בסריקות לחיפוש אחר החשוד, וכעת גם השב"כ הצטרף לחקירה. למשטרה בשלב הזה אין קצה חוט באשר לזהות התוקף, ועדיין מנסים לאתרו, והמקרה נחקר כאירוע תקיפה על רקע לאומני. אחרי זמן נודע לי שבעצם אותו אחד שקראו לו, הערבי בעצמו אמר לו, יש שם איזה יהודי פצוע, לך תעזור לו. מטב ידיעתי, אין לי אף אחד בעולם, נראה לי שאני ששונא או מתנכל, שאמור להתנכל אליי. אין לי כאילו, אני בן אדם שלא לא בסגנון הזה. כנראה שזה היה נקמה שלו, כמובן שזה בוודאי שאם לא היה מגיע לי זה משמיים, בוודאי שלא היו נותנים לי זה. זה כל דבר יש לו את הזמן ואת הכתובת, אבל בכל אופן זה לא האירוע של איזה נקמה, משהו ספציפית שלי. בינתיים, יצחק מאושפז בבית החולים וצפוי להשתחרר בימים הקרובים. אשתו וששת ילדיו נושמים לרווחה שכך זה נגמר. אני מרגיש ממש בהשגחה שהקדוש ברוך הוא איך שסידר שהוא לא ימשיך להתעמת איתי אותו ערבי, וגם לא ממש היו כמה חתכים גדולים ו... הוא לא הגיע למוח ולא לאזור של מעל עמוד השדרה, אלא הוא עשה את זה יותר בצד השמאלי, יותר של הראש, לא ממש במרכז. אם זה היה במרכז ממש, אני חושב שהתוצאות היו הרבה יותר מביכות. זה פשוט ניסי ניסים שהוא התנפל עליו והוא עזב אותו. זה משהו שאפשר להבין. אנשים אחרים לפעמים צמאים, כאילו עד שלא רואים את הבן אדם, אז זה כבר רק להודות, להשם להודות.